קודם כל זה מכה קשה. אני חושב לולו היה אדם גדול, אוהד שרוף של הקבוצה הזו. לי באופן אישי זה מאוד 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 כואב, עבדתי איתו בשנים האחרונות בצורה מאוד צמודה, אני מכיר אותו לפני, שמענו את הבשורה תוך כדי, וזה מאוד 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 כואב. אני בהזדמנות הזו באמת משתתף בצער של המשפחה, אבדה גדולה מאוד. יום עצוב במועדון מכבי חיפה, עובד ותיק בנאמן הלך לעולמו, וזה הדבר הכי עצוב בעצם היום. כל המועדון, כולנו משתתפים עם המשפחה, ואיש יקר מאוד שיחסה לנו מאוד.